שלום לכולם, פה זה רון PC גיימרס ופה אדיק איתי, אני מדבר איתו בסקייפ. היום אני שלחתי לו את התוכנת צילום והייתה לי תוכנת צילום חי, לא הייתה מצלמת טוב. אדיק יעלה את הסרטונים. מה? של בו. לא, אנחנו נצלם כמה פרקים בשרת של בו אובר סמייל. בו אובר סמייל, it's a nice boy. Boo, if you see this video, I'm going to... not way, אוקיי. אז מה קורה? אז אנחנו נצלם כמה דברים. זה השרת שלי, כמו שאמרתי, שרת פליינינג, שרת OP ופליינינג. כן, שרת טוב, OP קיט, כן. אז אני הולך לצלם מדי פעם יותר בשרת של בו. עכשיו אדיק ידבר ויגיד כמה מילים, תגיד משהו. דבר חזק יותר. לא שומעים אותך כל כך. קיצור, אז כמו שהראיתי, אני לא ידעתי ששומעים אותי שאני מדבר, אז פשוט יש לי פה הרבה דברים, אבל קשה להשיג אותם. אני יודע שאדיק אפילו לא יכול להשיג 50 סטאקים של בלוקי דיימונד בסורווייבל. למרות הכל שאני אונר, אני אעשה גיימון שלא עשיתי את זה אף פעם. אוקיי, ספאון. אוקיי, אני ואדיק הולכים באמת, אבל אנחנו מבטיחים שאנחנו נצלם בשרת של בו אובר סמייל. בו אובר סמייל נתן לנו להיות מנהלים כמובן. אני אתן בערוץ של אדיק את הזה. אדיק, אתה ראית את הסרטון? רון, היית בשרת של בו? לא. זה משהו מגניב, אתם אוהבים את זה בטח. פיגמן! החזיר הפכתי לפיגמן. כן, מגניב. אני לא מבין איך הוא מת. איזה אתה שרת? בשרת שלי. הפיגמן מת. טוב, קיצור, יש לי פה הרבה פלאגינים, 44 פלאגינים, color mod. יש פה גם פלוט מי, וגם יש לי פה עברית פיקס, רואים? היי. ותראו את השם של השרת שלי, אתם מה זה תתלהבו עליו. שרת של בו נעול. נט גיימינג. תראו, הנה, זה השרת שלי, חבר'ה. זה השרת שלי. מגניב, survival Iceland, לא כתבתי פשוט. אז כל השאר, זה בערך 5-2, אני יודע שזה בסה, אבל אל תחשבו שאני אידיוט, יש לי גם מקורי לי ולאדיק. אדיק, תגיד להם את זה. כן, אבל המקורי של אדיק לא עובד יותר, לא יודעים למה. אין לי פקודות. מה אדיק? טוב, קיצור, תודה, יאללה ביי, לייק, סובסקרייב וכל אלה. טוב, ויאללה ביי.